בשמחת תורה, בשיא השמחה והריקודים, מישהו נכנס לבית כנסת והתחיל להגיד שפרץ מלחמה וכל החיילים צריכים להתגייס, להגיע לבסיסים. מאז שהתחילה המלחמה, אבא לא נמצא בבית. אבא הוא קצין בחיל ההנדסה, זה מאוד מאוד משמעותי. בקרבות בעזה הם מפוצצים כל מיני מוקשים של האויב. הם גם דואגים שחיילים לא ייכנסו לבתים ממולכדים, ופועלים עוד הרבה דברים. האמת שגם אני לא יודע הכל. כשאני מדבר עם אבא, הוא מספר לי הרבה מאוד סיפורים על מה שקורה במלחמה. הקמתי דוכני תפילין בכל מיני ריכוזים שחיילים נמצאים, ואפילו בשלב אחד של המלחמה בניתי אוהל שהפכתי לבית כנסת, שעשינו מניינים וקריאת התורה בשטח. יום אחד למניין מגיע החייל, הוא לקח את התפילין, הדוכן תפילין שהיה בתוך הבית כנסת, ואני ראיתי שהוא התפלל ממש מילה במילה, ואחרי שהמניין הסתיים הוא נשאר שם, הוא התפלל כמעט שעה. יום למחרת הוא הגיע עוד הפעם, לקח את התפילין, וככה יום אחרי יום. השגתי זוג תפילין, ויום אחד ניגשתי לחייל, שסיים להתפלל, ושאלתי אותו אם הוא מניח תפילין כל יום. אז הוא אמר לי, מיד זו מלחמה, הוא קיבל החלטה להניח תפילין כל יום. זה לא קל, כי אין לו תפילין של עצמו, אז מתי שיש לו, כשהוא מגיע לבית כנסת, הוא שם תפילין. שאלתי אותו, אם היה לו תפילין של עצמו, הוא היה מניח כל יום? הוא אומר, ודאי. מסרתי לו את התפילין, ואני ראיתי את העיניים שלו, השמחה והתרגשות, שהוא קיבל תפילין, וכמה אסירי תודה הוא היה. באמת נתתי לו התפילין והמשכתי לראות אותו יום אחרי יום. אמנם גם זה עניין הנצחי הוא דווקא כשיש מנגד. המניע הוא מעקיף, אז שייך נצחי. דבלאו מנגד איני שייך עניין הנצחי כלל. אנחנו כאן במלחמה, מלחמה קשה. יש לנו אוהב אכזר. כמו שהרבי כותב במאמר בתי לגני, מנגד לא קל. אבל כמה שהמלחמה קשה, החיילים עוד יותר חזקים, וזה עוד יותר מוציא להם כוחות מוסתרים. החיילים כאן לא ישנים, לא נחים, וכמעט ולא אוכלים, כי יש להם מטרה ומשימה אחת, לנצח במלחמה. לנצח מלחמה אתה צריך את הנשק והציוד הכי טוב. יש ראש ממשלה, יש הקבינט הביטחוני, יש את הקצינים הבכירים ועשרות אלפי חיילים. את הנשק הכי מתוחכם, הכי חזק. טנקים, מטוסים, מסוקים. אבל אני רוצה לספר לכם משהו. מה שהם אנשי החיל, אשר הם עושים רצונו. עכשיו ילדים, תאר לעצמכם שעם כל הצבא וכל הכוח וכל הנשק, בסוף הדבר, מה שיכול להכריע את כל האוהב וכל המלחמה, זה החייל בשדה הקרב. הוא, בפעולה אחת קטנה, יכול להכריע הכל. מסיבת שבת לכל הילדים, אומרים פסוקים ומקבלים ממתקים. שמעתם? פעולה אחת, חייל אחד. אנחנו אנשי החיל במלחמה על הגלות. בשקט אני אגיד לכם, אנחנו ברגעים מאוד קריטיים במלחמה. מקווה שאף אחד לא שומע. אבא אמר לא לספר לאף אחד, המחסנים של הצבא ריקים. טוב. זה לא אומר שנגמרה כל התחמושת, להפך. בשביל ניצוח המנגד, הרי מבזבז כל סגולי סעיציס, דהין יקר, הנאסף, ונקבץ במשך כמה שנים מדור אחר דור, ואשר מעולם לא ישתמש מזה לשום דבר. כל התחמושת של הצבא נמצא פה למטה, איתנו בשטח. בזמנים רגילים, בימים רגילים, באימונים, סופרים כמה תחמושת כל אחד מקבל, מצומצם.
המחסנים נעולים, שמורים, אף אחד לא מגיע להם. אבל ברגע שהתחילה המלחמה, הרציעו כל התחמושת, כל המחסנים מרוקנים, כל רכב, כל טנק, כל כלי שיכול לעזור במלחמה, נשלח לקו הקדמי כדי לנצח במלחמה. החיילים נמצאים עם כל האוצרות, וכל הכוחות נמצאים איתם בשטח. איך הרבי אומר במאמר? בעת המלחמה מבזבזים את כל האוצרות וכל הכוחות. מיכאל אלימלך, אני רוצה לבקש ממך משהו. לך ליד ארון הספרים. אני כאן ליד ארון הספרים. מה יש כאן? אתה תראה את הנשק שלנו? שום דבר לא במחסן. הכל כאן. אבל אבא, אין כאן שום נשק. כל הארון מלא נשק. הנשק שאיתו אנחנו ננצח את הגלות. לכל הרבים היו דברים שכתבו רק לעצמם ולא פרסמו. אבל הרבי שלנו בזבז את כל האוצרות. תראה כמה ספרים יש לנו של הרבי. הרבי נתן לנו בלי סוף כלים, מבצעים, דולרים, שיחות, מאמרים, התוודויות. הרבי בזבז לנו כל האוצרות כדי שאנחנו יכולים לנצח במלחמה. אתם יודעים ילדים? אני רוצה לספר לכם משהו. לפני שבוע הגיע הרמטכ"ל לשטח לדבר עם החיילים. ובדרך כלל הרמטכ"ל נמצא בבניין גבוה בתל אביב, במשרד ממוזג, אבל בעת מלחמה כולם יורדים לשטח. הרמטכ"ל, שר הביטחון, ראש ממשלה, כל הקצינים הבכירים יורדים לשטח. יודע למה? כי במלחמה וכולם מוסרים את נפשם. הרמטכ"ל שלנו, של עם ישראל, גם הוא יורד לשטח. הרבי נמצא איתנו בכל פרט, בחיי כל שליח, בחיי כל חסיד, בחיי כל ילד. הוא מסתכל על כל אחד ואחד ורואה איך הוא מתקדם בקרב. וזהו עוד יסרניק הצבאי סביה, לפי שהם אנשי החיל, אשר עושים רצוני, שמוקים, לנגד את המנגד. ולהם פסחים עצר עליין בשביל ניצח המלחמה, ולנגד את המנגד. לא חיל אוויר ולא פצצה. מה שנצח את המלחמה זה חייל אחד בשטח עם פעולה אחת. אנשי החיל הם אלה שנצחו את המלחמה. פעולה אחת של יהודי ומצווה אחת של יהודי היא זה שיכריע את הכף ויביא לנו את הגאולה האמיתית והשלמה. טוב, אני הבנתי את זה כבר היטב. מי שינצח במלחמה על הגלות זה יהיה אנחנו. כל אחד שיתגבר על עצמו במשהו קטן, לא לפגוע בחבר, להקשיב בכל אבא ואמא, להתפלל יותר בחיות מילה במילה, לנצל את הזמן ללמוד עוד קצת מהספר של הלכות שבת. פעולה אחת. אני כבר אחשוב על משהו שאני אקח על עצמי. כדאי גם לכם.